Bueno, acá tenemos el Zohar, vamos a leer. ויצעק משה לאדוני לאמור, אל נא רפא נא לה, אהו כמוה והוא רזה דשמא קדישה, אחד שרי הטבן. ולה באה משה לצלעה יתיר, בגין דעל דידי למלכה לבעל להתרחה יתיר. בגין כף קודשה ברכו, באה על יקרא דמשה. ובכל אתר קודשה ברכו, באה על יקררון דצדיקיה, יתיר על דילה. ולזמנה דעתה עתיד קודשה ברכו, למטבע עלבונה בישראל מעמין עובדי כוכבים ומזלות, ולמחדלון בחדוותה דציון. יכתיב ובאו ברננות ממרום ציון וגו, וכדן ובא לציון גואל וגו. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. לא אדוני לעולם, אמן ואמן. Ese fue el Zohar, en Ivrit. Vamos a estudiarlo después.